speed of light. LSD.
entire universe began dancing to music. LSD.
in my head. The entire universe began dancing to music. LSD.
entire universe began dancing to music. הסיבוב השני בגביע אירופה, אנחנו נמצאים בהיכל הנהדר באוהל שם, כאשר אנחנו מקווים כי בעוד קצת יותר מ-26 שעות נוכל להגיד המקום שאירח את צמד המשחקים אשר העלה את ארזים רמת גן לשלב הבא. הדרך לשם מתחילה בעוד מספר דקות, כאשר הקבוצה המקומית תפגוש הערב ומחר באותה השעה את זרק קומנובו,
כאשר כולנו זוכרים את המפגשים בעונה הקודמת, אשר בעקבותיהם שתי שחקניות נהדרות של הרזים מצאו עצמן חותמות על חוזים בליגה הראשונה באיטליה וספרד, ואני מדבר כמובן על אניה סטורז'וק וקרן טפליצקי. השופטים שלנו, ואני לא צוחק, חרלמבוס, חרלמבוס ואפסטטיוס אפספיו, צמד השופטים מקפריסין, ואנחנו מיד נתחיל בסגל הקבוצה האורחת. מאמנת דרגן אריסטובה, בשער מתאה צ'ורלינוסקה מספר 20, ובהמשך מריה ג'ובנובסקה מספר 16, פנה גרמטובה 33, נטשה נולבסקה 17, היא גם הקפטנית. השחקנית שאנחנו צריכים הכי לשים לב אליה היום, אנדרזה קוסטה אלמיידה, אשר מגיעה מברזיל מספר 11, מספר 28 סוזנה זצוויץ, סרה בוגויסקה 77, מילה פסיץ' 25, יובנה זיבסקוסקה 7, תמרה בוריזובסקה 13, גבריאלה וליצ'קוסקה 8, תמרה איבנוסקה 9, וסרה צ'פטנובסקה מספר 15. עם המנגינה היפה הזו, מכבי הרזים רמת גן, מאמן גיל סגל. בשער אולגה ניקיציה 16, אניטה צ'אמפה שמצטרפת לאירופה מספר 4, מיול זרי 5, עדן בנודיס 7, אנה סובוטינה 9, לואיזה וורנובה 12, קרן לרנר 15, ניקול ציוויון 17, לינור פאשה 20, יוליה חברונינה 30, שרון אקלר 19, יקטרינה לובנאיה מספר 77, דוניה טאסיץ' 44, קפטנית יורטה זילינסקייטה דנילוב 88, ובשער לא פותחת, אך נראה אותה בהמשך, נעמה זליג מספר 1. היד למעלה, הזריקה בינתיים לא מגיעה. התקפה ארוכה בינתיים, דרך הברזילאית. עכשיו הולכים לכיוון ימין, ואולי עכשיו נראה את השער הראשון. לא ולא. חטיפת כדור עכשיו של המקדוניות. ועכשיו כבר אין סיכוי שם לניקיצינה, השער הראשון בכחול. פנה גרמטובה. חברונינה עכשיו מתחילה להיכנס לאמצע, אם ההטעיה הזו, יש שם עבירה. סובוטינה, חברונינה, דנילוב שמקבל את הכדור, הייתה שם דריכה על הקו, אין שער. מהלך יפה מאוד של הקפטנית בחתום, אך זה לא נכנס. חסימה טובה שם, ניקיצינה תנסה להוציא את המתפרצת, זה בדיוק מה שקורה, ואנחנו בשוויון, מאי יולזרי. אנחנו מזכירים, זה הוא המשחק הראשון מבין שני משחקים, השני מחר, אותה שעה. לא מעט קהל הגיע, נשמח לראות מחר עוד יותר קהל. כאשר אלמיידה משאירה את הכדור. זילינסקייטה עודפת אותה לאחור. הכל עובר דרך הברזילאית שעושה הטעיה אחת, הטעיה שנייה ועבירה. הכל עובר בינתיים דרך זילינסקייטה דנילוב באמצע. מדריכת החברות שלה כדי לנסות להשיג את העצירה בהתקפה הזו. ומי שלוקחת את העצירה בסופו של דבר היא ניקיצינה. אבל הייתה שם עבירה. היד למעלה, הזריקה חייבת להגיע, הן צריכות זריקה, הן הלכו לאלמיידה. שעושה שם את הצעדים. אווירה אירופאית ונפלאה.
נכון, נכון, זה לא הדרבי אשר בבלומפילד, אבל הצהוב והכחול כאן בהחלט עם הדגלים ניסה בכל מקום. חברוניה מבקשת, עושה את ההטייה שלה. קשה משם ובכל זאת יש שם שער. יולזרי. עם צמד שערים. לוקחת את ההולכה. יולזרי קיבלה את הכדור בפינה. היה בהחלט קשה להיכנס, היא לא ויתרה. ומוצאת שם. את הרשת. אלמידה מול ניקיצינה. וניקיצינה לוקחת את הפנדל הזה. סוגרים 4.5 דקות מהפתיחה. הגנה טובה מאוד של המארחת בחתום. אלמידה. אמרנו, הכל עובר בקבוצה הזאת דרכה. והיא תנסה להשיג עוד כדורי שבע בהמשך. הטיית הגוף הזו מצד ימין לצד שמאל. איך שדורון קזום היה אומר, 1-2. אווירה שמל בוגויסקה. זה צוויץ. צפטנובסקה. איבוד כדור, הגנה טובה מאוד של מכבי ארזים רמת גן. ניקיצינה לא ממהרת לשום מקום. סובוטינה תתחיל את ההתקפה. שולחת הכדור לצד ימין. חברוניה. אנחנו זוכרים בעונה הקודמת, חצי גמר הגביע, חברונינה מסיימת עם דמעות, עכשיו היא מסיימת עם שער. כאשר הורחקה בכרטיס אדום. אנחנו נלך עם השעון שלנו. לדעתנו צריך לתקן את לוח התוצאות במגרש. הלוח התוצאות רשום 2-2. אנחנו ספרנו שני שערים של יולזרי ואחד של חברונינה. מישהו צריך להסב את תשומת ליבם של המזכירות. עכשיו מתקנים, בסדר גמור. כמו שאמרנו, הסבו את תשומת ליבם של המזכירות. אנחנו לא מוכנים שיקחו לשחקניות שלנו אפילו לא שער אחד. צמד ליולזרי, אחד לחברונינה, מול שער אחד. בפתיחת המשחק של גרמה טובה. זה צוויץ. אלמידה. צפטנובסקה. הייתה שם אווירה ולכן אין שם עצירה נהדרת של ניקיצינה שפותחת טוב מאוד את המשחק. מה שאומר בפעם השנייה. כדור מקו השבע. הפעם גבריאלה. וליצ'קובסקה שולחת את הכדור פנימה, את השער השני של האורחת. סובוטינה מבקשת ומקבלת, עכשיו חברונינה. השארת כדור טובה מאוד אל הקפטנית
ובפעם הראשונה יש לנו שחקנית שתצא לשתי דקות, סוזנה זצוויץ. אנחנו מזכירים, שלוש עבירות לשתי דקות, הרחקה. ולאחר שני כדורי שבע, בפעם הראשונה, ארזים רמת גן, מהאזור הזה, אנה סובוטינה, עם השער הראשון. צמד המפגשים הזה היה אמור להיפתח עם משחק חוץ, ורק לאחר מכן גומלין כאן באוהל שם. עבודה רבה נעשתה בעיריית רמת גן ובארזים כדי להביא את זה לכאן. הכדור הולך לעמוד, כמה שזה היה קרוב. דוניה טאסיץ' עם הזריקה הזו. המקדוניות כמעט נענשות. כדור בחוץ, חשוב, הייתה שם עבירה לפני. שרה בוגויסקה. מקבל שוב את הכדור באמצע, מחפשות שם את הפיבוט. שרה צפטנובסקה. הכדור הזה הולך לרשת, אך הייתה שם עבירה, היה תישאר למעלה. קודם כל, גבריאלה וליצ'קובסקה בסדר, והזריקה הזו של אלמיידה הולכת החוצה, ניקי צינה. ההזדמנות שארזים רמת גן לקחת כאן הולכה של שלושה שערים, אולי בהתקפה הבאה, במקום זה. דיברנו עליה קודם, שרה כובשת. צבטנובסקה. ובמקום הולכה של שלושה שערים, יש כאן שער אחד בלבד. כאשר אנחנו סוגרים 9:30 מהפתיחה, חאב רונינה. בפתיחת המשחק הן הלכו לא מעט על צד שמאל, על יולזרי. אולי שווה לחזור לשם. הייתה שם עבירה. שחקנית שנייה שתצא לשתי דקות. נטשה נולבסקה הקפטנית. אמרנו ללכת דרך יולזרי, זה עובד יפה מאוד. והפצצה הזו נכנסת. דוניה טאסיץ'. יש הרבה פעמים את השאלה מה עדיף, דיוק או עוצמה? במקרה הזה העוצמה הכריעה. אנחנו רואים עוד ועוד קהל, נשים, גברים, ילדים, איזה כיף שבחרתם להגיע לאוהל שם. מחר תקבלו גומלין כאשר ניקיצינה יכולה להרגיש מאוד מתוסכלת. כל פעם היא לוקחת את הכדורים, וכל פעם מחדש, הייתה שם עבירה לפני. ניקי צינה לקחה קודם פנדל אחד, כמעט עכשיו. וורונובה לוקחת את כדור השבע הזה. הזריקה הזו לא מדויקת, והזדמנות לאורחת להשוות עכשיו את התוצאה.
אלמידה מבקשת, מקבלת. זה מהלך יפה, וזה מהלך של שוויון. היא פתחה את המשחק עם שער, עכשיו היא מוסיפה את השני שלה. גרמה טובה. שוויון 5. מריה ג'ובנובסקה. עם העצירה הנהדרת הזו. ובפעם השלישית, כדור לא מדויק של אלמידה, הייתה שם נגיעה, הכדור יישאר שהשחקניות בחול. הן מחפשות את אלמידה, הן לא מוצאות אותה בינתיים. וניקיצינה אומרת תודה רבה עם העצירה השלישית שלה. והתקפה הזו מסתיימת עם שער דוניה טאסיץ'. היתרון שב לקבוצה הביתית. הגנה אדירה שם על אלמידה, מנסות להוציא אותה לחלוטין מהמשחק. זה צוויץ, והשער היפה הזה בסיבוב. שרה, צווטנובסקה. עם השער היפה ביותר במשחק, ועל הדרך גוררת עמה את יוליה חברונינה לעבירה לשתי דקות. צמוד צמוד, כמו שחשבנו לפני. הרזים רמרגן עוד לא פתחה את העונה. זה המשחק הראשון הרשמי שלהן. כאשר הקבוצה המקדונית כבר עם 6 משחקים. היד עוד מעט תעלה. שופטים נותנים להם בינתיים ליהנות מהספק, וזה היה שווה רק בשביל לראות את אולגה ניקיצינה עם העצירה הרביעית שלה. סובוטינה, שעת כדור לשרון אקלר. הייתה שם עבירה, הייתה שם הולכה. נטשה נולבסקה. עוד כמה שניות חברונינה תוכל לשוב. והכדור המתגלגל הזה מניב שם איבוד כדור. הזדמנות לאורחת לעלות ליתרון עם כדור חכם של גבריאלה וליצ'קובסקה. דיברנו על כך קודם, יופי של קהל הגיע לכאן, בינתיים לא שומעים אותם. החזרה הזו של האורחת קצת שמה כאן את כולם בהלם. והזריקה הזו נהדפת על ידי מריה ג'ובנובסקה עם העצירה השנייה שלה במשחק. תקפה איטית, אין להן לאן לרוץ. Oh,
סימון התרגיל כבר בוצע. אלמידה. זה נשאר של האורחת המקדונית. שוב אלמידה. בינתיים מזל גדול לניקיצינה. ששולחת עכשיו את הכדור, כמה שזה היה קרוב, מהלך כל כך יפה של יקטרינה לובן היה. בינתיים מריה ג'ובנובסקה בהחלט הגיעה לעבודה היום עם העצירה השלישית שלה, כל אחת יותר יפה מהשנייה. בין קורה לשער, גבריאלה וליצ'קובסקה. כדור השבע המוצלח הראשון נותן לה המון ביטחון להמשך, והיא לוקחת עכשיו את הקבוצה שעלה יתרון של שני שערים, 8-6, אנחנו מיד שווים. אתן שוות ושווים אלינו. סוגרים 17 דקות וחצי מהפתיחה. יתרון 8-6 לאורחת המקדונית. זה כבר חייב להסתיים עם שער, וזה בדיוק מה שקורה. יוליה חברונינה עם שערה השני. עכשיו הם ינסו להשיג עצירה. לא בפעם הראשונה, כדור לא מדויק, והזדמנות להשוות את התוצאה. אלו הרגעים של חברונינה, תנסה לאתר אולי את יולזרי מצד שמאל, הגנה נהדרת. לנו אמרו שהיא לא תשחק, הצליחו להטות לא רק אותנו, גם את הרזים, שרה, צווטנובסקה. חברונינה לא ממהרת לשום מקום. יודעת כמה התקפה הזו חשובה כדי להשיב גם את הקהל. טסיץ', יולזרי. צ'אמפה. אניטה צ'אמפה מצטרפת אך ורק לאירופה. כדי לחזק את הרזים רמנגן. טסיץ'. חברונינה. זילינסקייט עם הסיבוב, הייתה שם עבירה. זילינסקייט. אין מה לעשות, לאחר שנים שקוראים לה זילינסקייט, גם אפילו שהיא אומרת לנו זילינסקייט, ייקח קצת זמן להוסיף את התה. כדור מדויק, שער נוסף, גבריאלה וליצ'קובסקה. ארבעה כדורים מדויקים שלה. החלה עם כדור שבע נהדר, כאשר החליפה את אלמידה, שהחמיצה בפעם הראשונה מול ניקיצינה.
כדור לעמוד. מקדוניות עכשיו טסות קדימה. זה מה שאנחנו אוהבים לראות, מלחמה שם בהגנה, יולזרי. ביחד עם צ'אמפה. כמו שניתן לשער, משחק ראשון רשמי לעונה, המון תנודות, מומנטומים משתנים, וכדור מדויק, הוא נהדר. יקטרינה, לא בנייה, עם השער. ומי אם לא גבריאלה וליצ'קובסקה עם שער נוסף, מה שפנדל אחד עושה. שעה נהדרת לכדוריד, וניתן לראות את זה עם הקהל שמצביע ברגליים, הוא מגיע עם הדגלים. חברונינה. צ'אמפה. ההתקפה הזאת תימשך. חרלמבוס, חרלמבוס מסמן ללכת קדימה. זה שם השופט הקפריסאי. צ'אמפה. טסיץ'. חברונינה מצד ימין מקבלת, נכנסת, יורה, פוגעת. יוליה. חברונינה. הזריקה של חברונינה עם היד הרחוקה מהכדור, קשה מאוד לחסום כזה דבר, עם העוצמות שלה. ועכשיו שוב ניסיון לייצר שם. אך הייתה שם עבירה של זילינסקייטה, דנילוב. אלמידה מצליחות בינתיים לא לתת לה לנשום, אך מי שמעלה את המשחק שלה, גבריאלה וליצ'קובסקה. שחרור הכדור היה צריך להגיע הרבה יותר מהר. אין שם עבירה של יולזרי. הזדמנות עכשיו לכתומות להשוות כאן את התוצאה. צ'אמפה, אולי, עכשיו! יורטה, זילינסקייטה, דנילוב, שוויון 10! הקפטנית, משוות התוצאה. הוא מקפיצה כאן את הקהל, יחד עם הקרוז. כאשר נותרו 7 דקות מעכשיו לסיום המחצית הראשונה. שוב על מידה. אי אפשר לעצור את וליצ'קובסקה. אם יש כאן סקאוטרים מהליגה אצלנו, אולי מישהו צריך להשאיר אותה כאן בארץ. גבריאלה וליצ'קובסקה. את אלמידה הצליחו לעצור. מה עושים מול גבריאלה? שוב הכדור ליולזרי, ההתקפה הזו נראית תקועה. לא תהיה ברירה בסוף לצ'אמפה לזרוק, יש שם אווירה. אנדרזה קוסטה אלמידה. צ'אמפה, שוב. הייתה שם אווירה. לשתי דקות, לדעתנו של הקפטנית, נטשה נולבסקה. מה יולזרי מוציאה שם? מה היא מעשה לה? וכדור שבע. דוניה טסיץ' מול ג'ובנובסקה. אנחנו בשוויון 11. דוניה טסיץ' עם שערה השלישית.
יפה מאוד לראות את שיתוף הפעולה בין אניטה צ'אמפה, כל פעם מחפשת את דנילוב באמצע. פעמיים מצאו שם את ג'ובנובסקה. בשתי הפעמים האחרונות, פעם אחת שער, פעם אחת יולזרי, סוחטת שם כדור שבע, ויציאה לשתי דקות, גבריאלה שוב. הגנה טובה של יקטרינה, לא בנאיה. שוב על מידע. מה אפשר לעשות מול וליצ'קובסקה? שבעה שערים. לובנאיה משווה לנו את התוצאה, אנחנו בהחלט נהנים. צ'אמפה מתחילה לחלק אנסיסטים, עשתה את זה קודם, הכדורים לא היו מדויקים כי הייתה שם שוערת ג'ובנובסקה, אך בשתי הפעמים האחרונות זה עובד הרבה יותר טוב. שוב על מידע, ננסה להכניס את עצמה למשחק. יולזרי שהתגייסה לא מזמן, אולי לא לוחמת, אך היא בהחלט לוחמת כאן על המגרש. היד למעלה, הזריקה תהיה חייבת להגיע בשניות הקרובות. ניקיצינה צריכה להישאר דרוכה בשער. גבריאלה, הפעם הכדור בחוץ. וניקיצינה אומרת, הפעם אנחנו בשוויון, אין לנו לאן למהר. אמרנו, משחק ראשון רשמי, מומנטומים משתנים. והזדמנות למארחת להשיב לעצמה את היתרון. כאשר אנחנו סוגרים כמעט מחצית, מאי יול זרי! רציתם שער, קיבלתם, מאי יול זרי, עם שערה שלישי. ומהרגע הזה פחדנו, אנדרזה קוסטה אלמיידה עם השער הראשון שלה. כדור השבע הלא מדויק בפתיחת המשחק הוציא לה את האוויר, הוריד לה את הביטחון. אבל עכשיו לקראת סוף המחצית הראשונה היא אומרת, יש לי עוד מחצית שלמה, יש לי עוד משחק מחר. זה הזמן שהיא להירגע ולהשיב לעצמי את הביטחון, שוויון 13. אקלר עם השארת כדור, טסיץ'. עכשיו אקלר עם הכניסה הזו, הייתה שם עבירה. קודם כל, שרון בסדר, אפשר להירגע. סוזנה זצ'ביץ'. עם עבירה שנייה לשתי דקות, מה שאומר שמעכשיו היא בסכנת הרחקה. אדוניה טסיץ' לא מעניין. היא לוקחת את ההולכה לארזים רמת גן. אנחנו נזכור את המהלך הנהדר של שרון אקלר שהשיגה את כדור השבע. בהתקפה הקודמת, אלמיידה השיגה את השער הראשון שלה במשחק. עכשיו היא תנסה להשיג את השני. הגנה טובה שם של אקלר. עצירה נהדרת של אולגה ניקיצינה. בסופו של דבר יש שם עבירה של דנילוב את אקלר. פחות מדקה וחצי לסיום המחצית הראשונה. אלמיידה. כמעט חטיפת כדור שם של דנילוב, ומכאן
אין בעיה לבליצ'קובסקה להשיג שער נוסף. השמיני שלה, איזו מחצית לגבריאלה וליצ'קובסקה. צ'אמפה, יול זארי! חמש עשרה, ארבע עשרה, מה יול זארי? עם שערה הרביעי, פתחה עם שני שערים, מסיים את המחצית עם שני שערים נוספים. פחות מחצי דקה להפסקה. צ'אמפה עם ההתייצבות הזו, יחד עם טאסיץ'. על מידע, גבריאלה, ניקיצינה, אולה ניקיצינה. שולחת את יולזרי שמנסה עדוף את הכדור, ושריקת המחצית תגיע עכשיו. יתרון של שער אחד בלבד, אך לאחר המחצית הזו, שהיו כאן לא מעט תנודות, שינויי מומנטומים, אנחנו ניקח את זה בשתי ידיים. גבריאלה וליצ'קובסקה עם שמונה שערים, מריה ג'ובנובסקה עם ארבע עצירות, מנגד אולה ניקיצינה עם שש עצירות, ודוניה טאסיץ' את מיול זארי עם ארבע שערים כל אחת. כמה דקות ואתם שרים עלינו למחצית השנייה. About LSD.
the entire universe began dancing to music. שבים ושבות אלינו לקראת המחצית השנייה. קפטנית נטשה נולבסקה מעלה את החברות שלה אל הפרקט. בשער מתאה צ'ורלינוסקה, כמובן השפחנו משהו על הדפים, הכל בסדר. שרה צוויטנובסקה, איך אפשר בלי גבריאלה וליצ'קובסקה, מספר 8 עם 9 שערים, והשחקנית המסוכן ביותר עם שער אחד בלבד, אך הפקיע אותו לקראת סוף המחצית הראשונה, אנדרזה קוסטה אלמיידה. שני שערים של פנה גרמטובה, מספר 33. סוזנה זצוויץ יצא פעמיים לשתי דקות, מה שאומר שהיא בסכנת הרחקה מהמשחק. זו השביעייה בכחול, ומיד הקבוצה הביתית תעלה לפרקט. יורטה, זילינסקייטה, דנילוב, הקפטנית, אשר ממשיכה לחפש שער ראשון במשחק.
משראינו בדקות האחרונות של החצית הראשונה, לוקחת את הקבוצה קדימה ומחלקת לא מעט אסיסטים, אניטה, צ'אמפה. ארבעה שערים של מיול זרי, ארבעה של דוניה טאסיץ', ושלושה שערים של יוליה חברונינה, כאשר בשער, כמובן, אולה, ניקי צינה. ואנחנו מחכים לפתיחת המחצית השנייה. התוצאה 15-14. היום היא מוגדרת כאורחת, אך כמובן, לקבוצה מרמת גן. חברונינה, צ'אמפה, זה לא נכנס. המשקוף מציל שם את הקבוצה עם אקדוניה, אך מנגד הכדור הזה לא מדויק. זה צוויץ, לא מכניע את ניקי צינה, התוצאה נשמרת. זילינסקייטה, צ'אמפה, טאסיץ', שוב צ'אמפה, כדור לא מדויק לחברונינה, הזדמנות להשוות את התוצאה, אלמידה יודעת, צ'אמפה מורידה אותה אל הפרקט, כדור יישאר כחול. אנחנו מזכירים, זה רק המשחק הראשון מבין שני משחקים. ניקי צינה מצליחה איכשהו לעצור את הכדור הזה. נפגעת במהלך, אבל היא תהיה בסדר עם העצירה השביעית שלה. אחת מהן הייתה כמובן כדור שבע לאנדרזה קוסטה אלמידה בפתיחת המשחק. חברונינה. זילינסקייטה, גבריאלה וליצ'קובסקה, לא מספיק, יש לה תשעה שערים. עכשיו היא גם עושה שם יופי של עבודה בהגנה על זילינסקייטה. דנילוב, ואנחנו ממשיכים לחכות לשער ראשון במחצית השנייה מצד אחת הקבוצות. השחקניות של גיל סגל מעודדות את החברות שלהן על הפרקט, מנסות להדליק כאן את הקהל. קשה להוציא מתפרצת של שחקנית אחת מול חמש, ולא בנייה מאבדת שם את הכדור. עבירה טובה של טאסיץ', עבירה מתגלגלת, יול זרי שמה שם את הגוף יחד עם צ'אמפה, לא נותנות סיכוי לסרה בוגויסקה. יופי של הגנה של מאי. טאסיץ' לאט לאט דרך חברונינה. צ'אמפה מצד שמאל, מקבל את הכדור. יול זרי, ארבעה שערים עד כה, יופי של עבודה בהגנה, התייצבות נהדרת פעמיים. מול השחקניות. קשה שם לטאסיץ'. סגירה טובה של פנה, גרמה טובה. צ'אמפה ליול זרי, מנסה לעשות שם את ההטייה. נטשה נולבסקה, אנחנו מזכירים, היא בסכנת הרחקה יחד עם זצוויץ.
מה צריך לקרות כאן כדי לקבל שריקה? לא יאמן. צמד השופטים מקפריסין לא מקשיב למענות הללו של ארזים רמת גן. שרה צבטנובסקה, אנחנו ראינו שם שתי עבירות, השופטים פחות, וצבטנובסקה עכשיו יורדת מדדה אל הספסל, נפגעה במהלך הזה. העמוד מציל שם את ניקיצינה, אלמידה לא משיגה את השער השני. תאמינו או לא, 5 דקות במחצית השנייה, אין שערים, 15-14, תוצאת ההפסקה, בינתיים נשמרת כאן. וסגל שולח עכשיו את אקלר. השיגה קודם כדור 7, חשוב מאוד לקראת סיום המחצית הראשונה. מקבלת, מטעה, נכנסת. תסיץ' חברונינה עם הפצצה הזו. זצוויץ בסדר, הכדור יישאר כתום. חברונינה עם ההטייה והכדור הזה לא נכנס, ואנחנו נמשיך לחכות 6 דקות במחצית השנייה ללא שערים לאף אחת מהקבוצות. העמודים משחקים תפקיד מרכזי בדקות הללו. משקופים, קורות, הכל מהכל חוץ משערים. שוב התייצבות שם של יול זרי. האם דווקא אלמידה היא זו שתשבור את הסטטוס קוו? לא בהתקפה הזו. עבירה על בוגויסקה. רציתם שער, קיבלתם שער. סוזנה זצ'ביץ' עם שערה הראשון. ושש דקות ו-47 שניות במחצית השנייה. אנחנו סוף כל סוף רואים שער. התותחים נדמו כאן מפתיחת המחצית השנייה, אך עכשיו זצ'ביץ עושה לזה סוף. הוא משווה את התוצאה, שוויון 15. אקלר עם כדור טוב, יול זרי. את העבירה הזו של בוגויסקה. הרוויחה קודם שרה אחרת, צבטנובסקה. חברונינה. אפשר לעשות שם את ההטייה, חברונינה תקבל מחדש. אקלר, השארת כדור נהדרת, יול זרי, זה הולך פנימה! מה, יול זרי, עם שערה החמישי! מספר 5, עם 5 שערים. אפשר וצריך להשיג עצירה בהתקפה הזו ונסות לקחת הולכה של 2 שערים. במחצית שראינו שער לכל קבוצה עד כה ב8 דקות, זה יכול להיות משמעותי להמשך. בוגויסקה בחוץ לעוד דקה, אפשר וצריך לנצל זאת. אלמידה עם הכדור המדויק הזה, משתיקה כאן את הקהל. אנדרזה, קוסטה, אלמידה. השחקנית הברזילאית עם 2 שערים עד כה. 1 בסיום המחצית הראשונה, ועכשיו 8.5 דקות בשנייה. חברונינה, שרת כדור נהדרת, אך הכדור הולך לעמוד, הייתה שם עבירה.
מילה פסיץ' תמצא את עצמה בחוץ לשתי דקות, זילינסקייטה, דנילוב, משיגה שם כדור שבע. מזל גדול למכבי הרזים רמת גן. בוא נראה את טסיץ' שולחת את הכדור פנימה. פנדל נוסף של דוניה. 17-16. מזל גדול שם לקפטנית של הרזים. איכשהו יתרה שם את העבירה הזו. אמרנו קודם, הייתה עבירה של צוויטנובסקה, לא הייתה שם שריקה של השופטים, הם זכרו את זה בשתי התקפות לאחר מכן. טסיץ', נכון, אכן כן, אלמידה מפריע להוצאת הכדור, אלמידה מוצא את עצמה בחוץ לשתי דקות. השחקנית הברזילאית של קומנובו. השחקניות של הקבוצה האורחת, שלא רשומה כאורחת היום, אבל היא אורחת כאן בארץ, ממשיכות לצאת לשתי דקות. הרזים חייבות לנצל זאת. דוניה טסיץ' עם שערה השישי, יתרון, שני שערים להרזים רמת גן. גיל סגל מרגיש שזה הזמן לדחוף קדימה. אנחנו מזכירים, זה רק המשחק הראשון מבין שתיים, גם הפרש ישחק כאן תפקיד מחר, עד שסוף כל סוף עוצרים את גבריאלה וליצ'קובסקה. הייתה שם אווירה. וליצ'קובסקה, צוויטנובסקה, יולזרי לא נותנת לקפטנית לנשום, יולזרי נמצא עצמה בחוץ לשתי דקות. השופטים החליטו, אנחנו כבר לא מבטרים, כל עבירה כאן מזכה בשתי דקות בחוץ. מה שאומר שהקפטנית נולבסקה וזצ'ניץ צריכות להיזהר, הן בסכנת הרחקה, לאחר שהן נמצאו את עצמם פעמיים בחוץ לשתי דקות. צוויטנובסקה, נולבסקה, ניסיון כניסה שם של שרה, שרון אקלר לא נותנת לה לעבור. 11 דקות במחצית השנייה, איזו הגנה של אקלר. היד למעלה, הזריקה חייבת להגיע, הם ילכו לבליצ'קובסקה, השאלה לאן זה ילך? ניקי צינה! אולה, ניקי צינה! עם העצירה השמינית שלה. ידענו לאן ההתקפה הזו תלך, או יותר נכון איכן היא תיגמר. גם ניקי צינה המתינה שם, עבירה על טסיץ'. הזדמנות להרזים לעלות ליתרון של שלושה שערים. סובוטינה, היד למעלה, הזריקה עוד מעט תגיע, חברונינה! עם שערה הרביעי, יתרון עשי במשחק למכבי הרזים רמת גן. 19-16, אלמידה. השארת כדור לקפטנית, אך הכדור הזה לא מדויק. מחצית שנייה שחיכינו כמעט שבע דקות לשער, שינתה כאן את הקצב. מאז רק קבוצה אחת על המגרש,
הקבוצה שמדליקה כאן את הקהל. במשחק הראשון מבין שתיים, סובוטינה. אקלר, שוב סובוטינה. גנה טובה של אלמידה. חברונינה, השיגה קודם את השער. עם הסיבוב הזה של סובוטינה, עם ההקשתה הזו שנכנסת. אנה סובוטינה. יש שם פציעה של אחת השחקניות. אקלר מסמן, הכל בסדר, אני יודעת, אני מוצא את עצמי מחוץ לשתי דקות. אני אחליף שם את יול זרי שמצא את עצמם בחוץ קודם, אמרנו לשופטים נמאס, כל עבירה כמעט מזכה בהוצאה לשתי דקות. השער הקודם של סובוטינה הזכיר מאוד שער של קרן טפליצקי בעונה הקודמת באחת המתפרצות כאן. אולה ניקיצינה! קודם כל נרשום לעצירה. דבר שני, האם הייתה שם עבירה של זילינסקייטה? אולי כאן? כך או כך כדור שבע, כך או כך גבריאלה וליצ'קובסקה, היא לא נכשלת מהמעמד הזה. כדור שבע נוסף שלה שנכנס, שער חשוב מאוד. לקומנובו. אנחנו מזכירים, אקלר בחוץ לעוד כדקה. והמסירה הזו לא מדויקת, אלמידה משאירה לקפטנית. חתיכת עבירה שם של דנילוב ברגע שהיא עצרה שם את הקפטנית. קפטנית אחת, הקפטנית אחרת, נטשה נולבסקה, דנילוב כבר ידעה שהיא תמצא את עצמה בחוץ. ולאחר קודם מספר דקות שראינו שחקניות בכחול מתחלפות בחוץ, הפעם אנחנו מקבלים את זה עם יולזרי, עם אקלר, עם דנילוב עכשיו. והם שבעה של הקבוצה ממקדוניה למשחק. טאסיץ'. לא ראינו ממנה שער לא מעט זמן. נחפש את שיים מטיות הגוף שלה, את יולזרי שתחתוך. אולי זה זמן טוב לבצע מספר הצלבות. טאסיץ'. עבירה של וליצ'קובסקה. אולי שווה לנסות לקחת ממנה עבירה לשתי דקות. כך יאבדו אותה גם בהתקפה, גם בהגנה. אקלר חוזרת, דנילוב תשוב בעוד כדקה וארבע שניות. חברונינה לטאסיץ', אקלר מבקשת, שולחת כדור, אך מתיה צ'ורלינוסקה אומרת תודה רבה, משיגת העצירה השנייה שלה במשחק, ניקיצינה, קודם כל תרשמו לעצירה, דבר שני, תרשמו משקוף. לא סתם בשביעיית השחקניות של העונה הקודמת. הייתה שם עבירה ובוא נראה של מי. אוקיי, העבירה של הקפטנית לא מזכה אותה בשתי דקות ולכן היא נשארת על המגרש. כך או כך, טאסיץ' לכדור שבע, נטשה נולבסקה אומרת תודה רבה.
מחרלמבוס חרלמבוס, שמשאיר אותה על המגרש. דוניה טאסיץ'. שישה שערים עד כה. שני פנדלים מוצלחים. טים צצצה מול צ'ורלינוסקה. תשלח כדור נוסף פנימה. יופי דוניה. אווירה שם על מידע. ההתקפה הזאת תישאר. פחות מרבע שעה לסיום. נולבסקה עם כדור לגבריאלה וליצ'קובסקה, עבירה שם של שרון אקלר על שרה צפטנובסקה. אלמידה. אלו הדקות שאי אפשר להכניע את ניקיצינה. טאסיץ', חברונינה, אקלר, תסיים את הכדור הזה בעמוד. התייצבות נהדרת שם של טאסיץ', זילינסקייטה. חרלמבוס חרלמבוס מבקש לחזור אחורה יחד עם אפסטטיוס אפספיו. מהלך נהדר קודם הסתיים בעמוד של אקלר. חברונינה מאתרת את הפינה של צ'ורלינוסקה. הוא מפקיע את שערה החמישי. מנסות לעצור את וליצ'קובסקה בכל דרך. תוכנית המשחק הייתה לעצור את אנדרזה קוסטה אלמידה, בהחלט עבד. התוכנית עבדה נפלא, אך מי האמין שדווקא גבריאלה וליצ'קובסקה תיקח את המשחק עליה מפתיחתו. ותפקיע לא פחות מ-11 שערים. הגנה טובה של יול זרי. נולבסקה מנסה לקחת ממנה כדור שבע. לא משיגה במקרה הזה, אלמידה. אלמידה עם כדור נגד התנועה של ניקיצינה, משיגה את שערה השלישי במשחק. אין מה לעשות מול כדורים כאלו, ניקיצינה. נכנעת. נפגעת במהלך הזה, נקווה שהיא תהיה בסדר. מצד שני, לפעמים היא פשוט מתמתחת ומכינה את עצמה לעצירות נוספות. או לשחקנית אתלטית נפלאה. אין שם עבירה על אקלר.
אלמיידה לשערה רביעי, ניקיצינה לוקחת פעם אחת, ובסופו של דבר הכדור נכנס. פנה גרמה טובה עם שערה שלישי. כמה מתסכל עבור אולן ניקיצינה. פחות מ-10 דקות לסיום, כל פעם שנראה שהרזים רמת גן לוקחות את המשחק לכיוון אחר, מגיע קאמבק נוסף של האורחת. אקלר, גם כאן אין עבירה, ושרון אומרת לא יכול להיות כדבר הזה, ואלמיידה אומרת לא יכול להיות כדבר הזה כי יש שם את ניקיצינה. ושוב עדיפה נהדרת של ניקיצינה מצד אחד, אך ההתקפה לא נגמרת, וגבריאלה וליצ'קובסקה לא יודעת להחמיץ במשחק הזה. זה היה יתרון 4 שערים, עכשיו בסך הכל שער אחד, 22-21. אתם לא הולכים לשום מקום. הספקתם לנשום? הספקתם לשתות מים? תשע דקות מעכשיו לסיום המשחק, יתרון שער אחד בלבד לקבוצה של גיל סגל. השחקניות שלו שכבר הוליכו ב4 שערים לפני כשתי דקות. סובוטינה, חברונינה, טזית, עושה שם את ההטייה. לא בנאיה, לטסיץ'. ג'ובנוסקה עם העצירה החמישית שלה. אלמיידה, לקח לה זמן להיכנס, עכשיו היא בהחלט כאן. הכל ילך דרך וליצ'קובסקה ואולי נולבסקה מצד ימין. התקפה יפה ומסודרת, אלמיידה, זילינסקייטה מנסה לעצור אותה, שוב אלמיידה, זה צוויץ. אולה ניקיצינה. כל פעם שהיא לוקחת שם עצירה גדולה, מגיע שער בהתקפה הנגדית. גם הפעם. האם זוהי גרמה טובה? אכן כן. שערה הרביעי, שקט כאן בהיכל. אולה ניקיצינה עם לא פחות מ-14 עצירות. כולל כדור 7. טסיץ', מי לוקחת אחריות בחתום? חברונינה לטסיץ', אומרת תודה רבה, כובשת טוניה טסיץ', שערה שמיני במשחק. אלמיידה, לא הייתה שם עבירה, השאלה אם המתפרצת הזו, טסיץ' אומרת רגע אחד, בואו נמתין, בואו נרגע. פחות מ-7 דקות לסיום, יתרון של שער אחד בלבד להרזים, שכבר הוליכה לפני מספר דקות ב4 שערים, אך עכשיו משיגות שם את העצירה עם הגנה טובה. סובוטינה
אמרנו קודם, אולי שווה לנסות להוציא שתי דקות מגבריאלה וליצ'קובסקה. זה מה שסובוטינה חושבת כרגע. טאסיץ'! האם הייתה שם דריכה על הקו? כך או כך, הזדמנות לקבוצה של ריסטובה להשוות כאן את התוצאה במשחק הראשון מבין שני משחקים, אלמיידה. כך או כך כבר עכשיו ברור, איזה מאבק אדיר יהיה כאן מחר. וליצ'קובסקה נפגעת שם, שולחת הכדור האדיר הזה אל בין חיבורי הקורות של ניקיצינה. היא כמובן לא תוותר על המשחק הזה, לא משנה כמה כואב לה כרגע. יש לה לא פחות מ... שלושה עשר שערים, שלושה כדורי שבע מדויקים, שוויון 23. אנחנו מזכירים, במחצית השנייה חיכינו שבע דקות לשער הראשון. סובוטינה, יש שם עבירה. מה שהתחלנו להגיד, לא משנה איך ייגמר המשחק היום. איזה מאבק אדיר צפו לנו מחר, אותה שעה, שבע, כדאי לכם להיות. כאן ברוקח 118. בהיכל אוהל שם, ברמת גן. חברונינה. זילין סקייטה, דנילוב, סוף כל סוף עם שערה הראשון של הקפטנית בדיוק בזמן עבור הקבוצה שלה. סוזנה זצ'ביץ' עם שערה השני, משווה מהר מהר, שוויון 24, 4 דקות וחצי לסיום. כמה כיף שמחר יש לנו כאן טייק 2. לא צריך לחכות הרבה להמשך הדרמה. טאסיץ', חברונינה מחפשת את זילין סקייטה, קשה לעבור שם את גרמה טובה. טאסיץ', שוב מחפש את זילין סקייטה, הולכת על חברונינה, צריכה להיזהר לו לאבד את הכדור. לא בנאיה, טאסיץ', טאסיץ', זה לא נכנס, כי יש שם שוערת, ג'ובנובסקה, עם העצירה השישית שלה, העבירה, על זצ'ביץ'. אלמיידה, אין שם עבירה, זו ההחלטה. נולבסקה. הגלישה הזו של זילין סקייטה. אך ההתקפה נעצרה כמה שניות לפני. האם זו גרמה טובה שנכנסה שם? מעט לפני הזמן, אכן כן. חרלמבוס, חרלמבוס, אומר אני אשרוק על קוצו של יוד ושולח את גרמטובה החוצה.
ומגיע עד למזכירות להגיד, זה לא רק שהיא בחוץ, היא בחוץ שתי דקות. ניקי צינה והעמוד. הרזים ניצלת כאן משער יתרון לקבוצה האורחת שרשומה היום כקבוצת הבית. חברונינה, טאסיץ', שתי דקות וחצי מעכשיו לסיום. הטייק הראשון מבין שני משחקים, השני מחר. ההתקפה הכי יפה במשחק לא מסתיימת עם שער, טאסיץ', תתחיל אותה מחדש. אקלר, יולזרי, חברונינה, איזו התקפה נהדרת בפעם הקודמת, זילינסקייטה. שחקניות מקדוניות, זילינסקייטה תהיה הראשונה לקפוץ עכשיו ולנטר על כל כדור. חברונינה, טאסיץ', אקלר! שרון אקלר! שולחת את הכדור האדיר הזה פנימה. ג'ובנובסקה נכנעת. 25-24. טיים אאוט. זה רק קומנובו. שרון אקלר, יצאנו לראות קודם את כל המשפחה שלה כאן. כמה אנחנו שמחים לראות את אבי השם מתאושש אט אט ושב אל המגרשים. המתינה, חיכתה, עשתה יופי של הגנה, טענה ללא מעט עבירות קודם, אך ברגעים החשובים היא שולחת את הכדור פנימה ולוקחת את היתרון. אניה סטורז'וק, קרן טפליצקי, אם אתן צופות במגרש, במשחק, מאיכן שלא תהיו כרגע לפני האימונים, הן בהחלט מתגעגעות אליכן. קפטנית אחת הפקיעה, קפטנית אחרת משווה, נטשה נולבסקה אומרת אם אקלר יכולה, אם זילינסקייטה יכולה, למה אנחנו לא? איבוד כדור! השופטים ייקחו את המהלך הזה לאחור, אלמידה צריכה להיזהר. השופטים עם יד קלה על ההדק כרגע, כל דבר שלא יראה להם. יעיפו שחקנית החוצה, שוויון, 25! איזה מותחן אדיר כאן! במשחק הראשון מבין שני משחקים, השני מחר, שעה 7, אוהל שם! זצ'וויץ', אווירה שם על אלמידה, כדור ילך לפי דעתנו לבליצ'קובסקה שמשאירה לאלמידה. זצ'וויץ', הגנה טובה של יולזרי, פחות מ-20 שניות לסיום. כמה שזה יכול להיות קריטי מחר התוצאה הזו כרגע. ניקי צינה שולחת, המתפרצת, הזו, איזו עדיפה, פעם אחת, ובפעם השנייה זה גם בחוץ. אין שם עבירה, שריקת הסיום. מייול זארי מצד אחד, זילינסקייטה דנילוב מצד שני. קודם כל נקווה שהקפטני תהיה בסדר. איזה משחק אדיר אנחנו קיבלנו כאן, שוויון 25. אך כרגע כל העיניים שלנו לזילינסקייטה דנילוב. אנחנו מקווים שיורטה בסדר.
האם נשרק שם כדור שבע לדוניה טאסיץ'? זה בדיוק מה שקורה וזה מה שלא הובן כאן. דוניה טאסיץ', אין יותר דקה 90 מזה, אין יותר שניות סיום. דוניה טאסיץ' מול ג'ובנובסקה עם 6 עצירות עד כה. טאסיץ', 3 כדורי שבע שנכנסו. איזו התרגשות כאן באוהל שם, כמה שזה יכול להיות קריטי לקראת המפגש השני מחר. דוניה טאסיץ', ג'ובנובסקה, הקפטנית, זילינסקייטה, סוחטת את כדור השבע, וטאסיץ' מנצחת את המשחק! דוניה טאסיץ'! איזו חגיגה אדירה, זה רק המפגש הראשון, אבל המומנטום הזה יכול לקחת אותם כל הדרך לשלב הבא. אין יותר דרמטי מזה. דוניה טאסיץ' עם שערה תשיעי במשחק. אנחנו הלכנו לבדוק מה שלום הקפטנית, לראות שהיא בסדר. לא רק אנחנו, גם הקהל לא שם לב שיש כאן כדור שבע לטאסיץ'. ראינו את חרלמבוס הודף את השחקניות בכחול אחורה, ואז הבנו את הרגע, ודוניה טאסיץ' לא נכשלת, שולחת את כדור השבע הזה פנימה, הוא מנצחת את ההתמודדות. במשחק הראשון, 26-25. אולה ניקיצינה. לפי דעתנו עם 17 עצירות. אנחנו חייבים לבדוק את זה שוב. חמש עשרה עצירות לאולה ניקיצינה. מיול זר עם 5 שערים, דוניה טאסיץ' עם 9. אניטה צ'אמפה תחכה עם שערה הראשון, אולי אולי למחר. ואיך אפשר בלי גבריאלה וליצ'קובסקה, אם לא פחות מ... שלושה עשר שערים אדירים. מריה ג'ובנובסקה רצתה להיות הגיבורה של המשחק עם עצירה מול טאסיץ'. אך טאסיץ' שולחת את הכדור פנימה. אין הרבה זמן. מחר אנחנו כאן שוב, 7:00, אוהל שם, רוקח, 118. זה הזמן להגיד המון תודה לארזים רמת גן על ההפקה האדירה. כמובן, ספורט וידאו אנליסיס בראשות נפתלי חזקיה. הצלם הנהדר שלנו מטווי, והבמאי שאי אפשר דרמות אם הוא לא נמצא, ניקיטה פרנקל, אני הייתי תמיר ירדן, לכו תראו את הדרבי, אנחנו נפגשים כאן מחר, 7:00.
heard about LSD.